סיפור. כמו שהבטחנו, הסיור נגמר ביער קק"ל, יער שקראו יער הקבוצה, על בטני, על היישוב, על הכפר הערבי בטני אל רביה. כי יש עוד בטני אחת שהייתה ליד באר טוביה, אפשר לסדר. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה בעצם את מה שעובר פה בתוך הבקעה הירוקה הזאת, זה נחל לכיש עצמו. אנחנו הפעם הלכנו בין הנחל שעובר בבקעה, פה מתחתנו נחל האלה, ממש פה מימין למטה, וערוצון קטן, נחל האלה. נחל גוברין התחבר כבר ללכיש ליד בארות יצחק, אז אנחנו כבר לא נראה אותו, אנחנו היינו על גשר פריזר עליו. וכאן בתוך הבקעה מעבר ליער עובר נחל לכיש, הוא מושך בקטע הזה ממש צפונה, כשאתם רואים באופק את העיר אשדוד, וכשהוא עובר את כל אשדוד, הוא פונה בבת אחת שמאלה, זאת אומרת מערבה, וחוצה בבת אחת את החולות, ומצליח להגיע לים. וזהו, זה סיפורו של נחל לכיש, סיפורו של האזור, אזור של, אנחנו במישור החוף כמובן, הגבוהות פה מאוד נמוכות, עשרות מטרים, 80 מטר מעל הים, דברים שכאלה. וזה בערך הכיוון של אחד המסלולים הבאים, הבא כנראה לא, אבל אולי אחד אחריו, נתפור פה משהו ממסעות יצחק לכיוון הזה. התצפית היותר חשובה הייתה לכיוון הזה, אבל אנחנו לא רואים טוב. מה? כן, זה מחצבה כנראה מוסלמית, הם היו חוצבים לכפרים שלהם אבני קורקף. והיום זה אגם עונתי, זאת אומרת בחורף זה אמור להיות עם מים מתחת לכל הצומח הזה, מי תהום מילים ומים. בית עלמין יהיה של יהודים? כן. זה מחצבה, כן. טוב, עכשיו אני רוצה, אם היה לי פה, הקלאסי היה אם היינו עומדים על הגבעה אחת אחרי, ממולה יש מטווח, אם תשמעו ירי אל תבעלו, יש פה מטווח לאקדחים וביער הזריקם, זה הגדר שראיתם לפשע כלי רכב חונים, והוא פונה צפונה. אבל הקלאסי היה אם היינו מצליחים לעלות לגבעה אחת אחרי המטווח, משם רואים כבר את בסיס חטור לזמן. אחת. באחת? אם אתם רוצים, זה יגיע, לא פחות, אחת בעשרה, אחת בעשרה נגבור. לא, אל תעשו על דקה. אז אנחנו נקפוץ הגבעה השני, גבעת היונים, רואים את הבסיס, ויש לי סיפור מעניין על תקיפת אצל על הבסיס הזה, וסיפור יותר מעניין שהתגלה תוך כדי תכתובות של חבר'ה מהאזור, שמכתבים אותי גם כן, עד כמה הנקודה הזו הייתה חשובה בתוכנית החלוקה של 47. אנחנו נמצאים בדיוק בנקודות התפר, בין החלק הערבי לחלק היהודי. אני אכביר על זה מילים, או לא אכביר, אכסיף כמה מילים שנגיע לגבעה השנייה אם כך. ברכב? ברכב. אז יש שם דרך שעוברת בשדה, חלקה היא טובה, אבל חלקה צריך, אני יודע, הם לא השקיעו שם בחול? טוב, אז יאללה. איך נוסעים בשיירה? שיירה, כן. רגע, עכשיו למה עצרנו פה? כן, מה יש מאחורינו? אתה רוצה להגיד לזה אבי מילה? לא, אנחנו לא יודעים הרבה על זה, זה רק אתר הנצחה לבני מושבים. לנופלים של הנושבים. בכלל, לא אזורי, כנראה ארצי. ארצי, ארצי, של תנועת המושבים. של תנועת המושבים. טוב חברים, אנחנו הגענו בתוך יער הזריקם, יער שקרוי כך על פי הקרן הקיימת, לגבעה הצפונית ביותר ביער, שהיא גבעת היונים, שמשמשת למטרות חינוכיות. יש פה שילוט על הצמחים, תעברו תראו קצת על העצים, יש פה עצי שקמה, יש פה שקד, יש לנו פה פריחה של כלניות כשריד פליט. יש גם תורמוס הערים אחד. אפילו תורמוס הערים. על יד הכברות בורים. יפה מאוד. טוב. ואנחנו מנצלים את הגבעה הנישאה הזאת כדי לראות את העמק של נחל האלה, שעוד כמו זכור לכם הוא יובל משמעותי וגדול מאוד של נחל לכיש, אבל מתחבר אליו ממש, הולך עצמאי מאזור, איך לקרוא לזה, בר גיורא או משהו כזה, אפילו יותר מזרחה, יורד לעמק האלה,
חוצה את אזור כפר מנחם, תל צפית, וזה לא רחוק כבר כל כך מפה, משהו כמו 10 קילומטר, ונכנס לתוך הביקונת הזו, פה ממש מתחתנו עובר, איפה העצים האלה. העצים למטה מסמלים את המעבר שלו, והוא יישפך ללחיש קצת אחרי הזריקה. לא אמרתי את שום דבר משמעותי. עכשיו, מבחינת הנוף, אנחנו צופים על החלק הצפוני של מישור החוף הדרומי, כן? כאשר מישור החוף הדרומי מגיע עד תל אביב. אנחנו רואים כלפי צפון, אם אני משער נכון, אנחנו רואים את האזור של רחובות, ואולי, וגם את יבנה, חלק מהמגדלים של יבנה. זה באופק. אז זה יבנה. הבני אייש? לא, אבל זה כזה בבנייה גבוהה, אין כל כך הרבה. אין כל כך הרבה בבני אייש, כל כך גבוה. יותר קרוב, יותר קל לי להתמצא. המגדל פה וכל זה, זה קיבוץ חצור. למה חצור? הרי יש חצור גלילית. מכיוון שהייתה גם בימי המקרא, גם חצור אשדוד. והשם הזה השתמר בכפר הערב. צריכה להיות פה, באזור הזה. הגדרה נמצאת, הרכס הקורקרי הזה, שאנחנו נמצאים קצת על פיקים שלו, בו נהרס. משך ההיסטוריה על ידי פליצת הנחלים, ממשיך לבשית וגדרה, תל קטרה, בכיוון הלחסוני, והעץ הזה מסתיר לי את הגבעות של מרר. כל זה מתקשר למלחמת העולם הראשונה, אז נתחיל בזה. אין לי זמן לעשות את הכל, וגם דיברנו, מי שהלך איתי כברת דרך בשנים האחרונות, אז שמע כבר הרבה על מלחמת העולם הראשונה בדרום, בעיקר באזור דורות, דיברנו ארוכות, שעה ומשהו. על הפריצה של הבריטים למה שקוראים מרדף פלשת לאחר שהם הצליחו, לא הצליחו בכניסה שלהם מסיני לכבוש את עזה, הם מחליטים ללכת ולעשות את הטייה ולהגיע דרך באר שבע. הם כובשים את באר שבע, לא מזמן שחזרו את זה בסוף אוקטובר, שחזרו את ההסתערות של הפרשים בנוכחות ראשי הממשלה, אוסטרליה וישראל בהתאמה, ומבאר שבע הם מגיעים לאזור חולייפה, שזה אזור קיבוץ להב, גם זה טיול שהיינו. ושם אלנבי מחליט על טקטיקה של חלקה הטייה ללכת לכיוון רכס דהריה בכוחות קטנים שנדפקים כתוצאה מזה ישר מול הטורקים שעומדים ובולמים אותם שם, אבל זו הייתה רק הטייה. עיקר המעמד שלו זה ללכת על קו הטילים, טילים תף למד יוד ומם, ופריצה בעיקר מתל שריה שהוא ליד רעת ומצפון לגילת, תל בולט יפה מאוד עם מסילת ברזל טורקית ברורה. משם הוא עושה את הפריצה הגדולה ומגיע להוג'. הוג' זה קיבוץ דורות היום. ומהוג' מתחיל הסיפור שלנו. תוך 4 ימים הוא פושט עם הסוסים שלו בשלושה צירים עיקריים. הציר שאותנו הכי מעניין כרגע זה הציר המערבי, מריץ את הסוסים לכיוון חוליקת, בתקווה שהטורקים שנסוגים, אבל לא בנסיגת בעלה, עדיין בהנחיה של גנרלים גרמנים. נראינו אז בהוג' תמונות של הגנרל פון קרסנשטיין, שהיה שם בהוג' במטוסים שלו, וכל זה נסוג בצורה מסודרת, לא בבעלה, בניגוד לדימוי שלנו לטורקים. והרצון שלהם היה ללחוץ אותם על הרכסים של חוליקת, על ה-138.5, להכניס אותם שם למיצר ולהקיף אותם. זה לא הצליח, והטורקים מגיעים לפה, בשלמות. והם רודפים אחריהם, הפרשים בעיקר אוסטרליים, גם ניו זילנדים, אנזק, ועוד כוחות סקוטים וכדומה, דולקים אחריהם בתוך 3-4 ימים, מגיעים לוואדי סוחרר. ולמה הם הולכים לפה? כי פה כשסוחרר, נחל אחיש, מגיע אל הים, יש לו מי תהום עיליים. מי שמכיר את הגן שם, מתחת לגבעת יונה, יש, לדרך אגב, עבדו אז, למרות שמלחמת העולם הראשונה, עבדו בשכל, והיו להם כוחות מודיעין קדומניים, שהלכו עם בדואים וזה, ואספו מפות, ואספו מידע, בעיקר איפה יש מים? כל הכוח הוא על סוסים. יש עשרות אלפי סוסים. וסוסים אוהבים לשתות מים, יותר מבני אדם, צריכים כמויות. זה היה הדבר הכי אסטרטגי, לדעת איפה אפשר יהיה להשיג מים. אז הם הלכו לשם לסוחר, ומשם תבוא הפריצה הגדולה, והטורקים מסתדרים, מבינים את זה, מהים, מסוחר בים, ליד גבעת יונה, לאורך כל הציר הזה של עמק, של נחל האלה, בואכה תחנת הצומת, שזה טל שחר, שהיינו גם בטיול שם, תחנת גן סורק של הרכבות, ודרומה לכיוון תל אספי. כל זה נקודת קו הגנה שני של הטורקים, מסיבי, כאשר מאחוריו מתארגן קו משני לא פחות חשוב, וזה האזור של קטרה בגדרה, מרר ממול, מעל גבעת ברנר, בין יבנה לזה, ולאחר מכן הרכסים של נס ציונה, זה קו ההגנה המשני שבשיטה שכמו הרוסים,
יש קו הגנה אחד, מאחוריו אחד יותר גבוה, עוד אחד, עוד אחד, פחות או יותר הם נרחקים ככה, וכל ההפקעה, הדבר הגדול הזה, ייקח לאנגלים יומיים. כאשר הם נערכים, כוח אחד יעבור מאזור אשדוד, הוא יגיע בסביבות ה-12 לנובמבר, 17. אבל יקדים אותו כוח סקוטי, אמרנו שלושה צירים ירוצו, ייפצל כוח סקוטי ויגיע מהאזור שבנו אנחנו, מיער הזריקם, והוא יעלה להילחם פה, על גבעת הבריכה והגבעה הזאת, ויוכל אותה קשה מול המכונות יריעה של הטורקים, הוא ייסוג לאחור, ומאחורה אחד הקצינים שלו שגדל בהודו פתאום רואה נפאלים מהכוח שלהם, מהכוח הגדול, קראו לזה חיל המשלוח המצרי, זה היה השם של הכוח הבריטי, חיל, כדי מבחינה בינלאומית להתכסות בזה שהם באים ממצרים, תחת כאילו כסות של מצרים שרוצה, אז יש נפאלים, הוא מדבר איתם באיזושהי צורה בהודית, באינדית, הם איכשהו מבינים, לא יודע איך, והוא אומר להם בואו לעזור, אתם מוכנים? אין לכם פקודות לזה, אבל אתם מוכנים? הם אומרים כן, יאללה, אלוהים בעזרנו, רצים, כובשים את כל האזור, כל הגבעות האלה במכה אחת, הסתערות גדולה מאוד, אבל זה בעשירי בחודש, זה לא מספיק כי עיקר הטורקים יושבים פה ממול, איפה שהקיבוץ, כל האזור הזה, שעכשיו מכוסה בירוק, היה נקרא הגבעה החומה, כי היא נראתה חומה, לעין, אז קוראו לה בראוניל, והמוצב, זה מוצב אחד של הטורקים גדול, ומוצב שני זה בתוך קצה גן יבנה, ומה שהיה אז היישוב שקדם לגן יבנה, ברקה. בברקה יש גם מוצב גדול מאוד, אלה שבאים מהסוחרר, מנחל אחיש מלמטה, מכיוון מערב, עם הסוסים, עולים ב-12 בחודש, הסקוטים פה בעשירי, ב-12 לנובמבר 17, הם עולים בהסתערות קשה עם סוסים ועם די הרבה עשרות הרוגים, הם פורצים פה את הקו של הטורקים, ובריצה אחת מגיעים עוד באותו לילה, בין ה-12 ל-13 הם כבר מגיעים לאזור גדרה. כאשר הרצון הוא לשבור גם את הכוח המגן הטורקי בגבעות מרר קטה. וזה הם התארגנו ל-13, ב-13 הם יבצעו את זה, ב-14 הם כבר יהיו ברחובות, בנס ציונה, ובמה שהיום איקאה ראשון. מגיעים עד שם. גם עם משהו עם כמה מאות הרוגים. הם ישלמו לו מחיר לא קטן כדי לעזור לנו שתהיה לנו מדינה, תדעו את זה. זה היה כתוב ואז הם פה, רק שנייה, אין לי הרבה זמן, הם פורצים מזרחה לכיוון אבו שושה, שזה גזר, תל גזר, והצומת של הרכבות, שזה המבוא כניסה לירושלים, אבל הם ילכו על ירושלים דרך מבוא חורון, ולכן הם יפרצו, ואחרי שהם יכבישו את תל גזר ואת אבו שושה, הם יתייצבו כבר על כביש ירושלים, או דרך ירושלים, יותר נכון, יפו, לטרון, ירושלים, דרך שער הגיא, שכבר הייתה דרך מסודרת טורקית, ואז הם צריכים להחליט מה לעשות, והם מחליטים דרך מבור חורון, משם, מוואדי יוסוף, נדמה לי קוראים לזה, וואדי העמוק הזה, שם אחורי תחנת הדלק דור, משם הם עולים לכיוון ירושלים, ונתקלים בבעיות, אבל זה כבר רחוק לנו מאוד. אז יש לנו שלב ראשון של הפקעה מאוד גדולה, עזה זה בעיה גדולה. נפטרה אחרי שלוש התקפות, אבל במקביל אמרנו, רצים באוקטובר 17 לבאר שבע, זאת אומרת רצים כמה עשרות קילומטר מזרחה, ומבאר שבע, באלכסון, לאורך כל השפלה, במה שקרוי מרדף פלשת, בארבעה ימים מגיעים לפה, מפקיעים את קו ההגנה הבא, שלא היה אמור להיות בתוכנן, זאת אומרת, לא חשבו שיהיה מספיק זמן לטורקים, אבל הגרמנים והטורקים נערכו יפה עם ארטילריה, קוצרים טוב באנגלים, אבל הם פורצים, הם צריכים להמשיך, ותוך כמה ימים הם מתייצבים כבר ליד הירקון, וישארו שם די הרבה זמן, ומייצבים בעצם קו הגנה בריטי מול קו הגנה טורקי חדש שהוא מצפון, כבר לירקון, קו ההוג'וד, בעיקר ליד רמת פולג, אזור פולג, כל האזור הזה שם, סיפור שם. זה בטיול ב-23, תרים את היד. תכין שיעורי בית. פה, תרים, רואים אורם. תרים את היד. אבל למה? אפשר כבר להביא את המלחמת העולם לפה, הנה כדור מוסקט או כדור של שרפנל. זה רואי שידריך ב-23 את פולג, יש שם גם מוצב טורקי. יפה. טוב, אז אני פחות או יותר בזה סיימתי את חובי לערן תירוש, שכל הזמן צלצל אליי, נונו, אל תשכח לדבר גם מלחמת העולם הראשונה. הוא יושב ראש העמותה למורשת מלחמת העולם הראשונה, שהיא מורשת קרבית. זוכרת התקופה. כן, ועכשיו כן, וזה נקודה אחת, גמרנו נושא אחד. נושא שני הוא הנושא של 47, 29 בנובמבר 47, יש לנו את ההחלטה שבאו, מה מאשרים שם? ההחלטה
לחלק את הארץ לתוכנית חלוקה. אני לא מראה לכם את המפה כולה של כל החלוקה, אני די מוכרת לנו. אבל אמרת שזה נקודה קריטית, אבל אמרת שפה. אבל עכשיו אני מראה לכם נקודה קריטית. הנקודה הקריטית, אני מקווה שאתם רואים את הקווים הסגולים האלה שצייר ביד אבי נבון, חבר קיבוץ להב, שעוסק בעיסוק מפות. הוא חבר של איראן. כן. הוא בהנהלה של העמותה. כן, נכון, הוא היה יושב ראש קודם. אבי נתן לי את זה, הוא לא רוצה לבוא פה לתת איתנו, אני אומר שדיברתי איתו כי הוא שמוצניק. הוא אמר לשמוציקים לא מטיילים עם אמיתיים. אני בן של שמוציק, אני מחבר הכל, כיפה, שמוצניקים, כולם מתחברים אצלי. יאללה, עזוב, אל תקח את זה ללב. בנור דביר לא מודח אותנו? ברור, אז זה אבי, נו, קיבוץ להב, מה לעשות, הם אידיאולוגים. כי הם מכן שומר הצעיר רחובות, זה כל הבעיה. הם צמחו ברחובות. הם מגדלים בקרנמות. אתה מבין? כן, אה? ויש שני קינים קיצוניים, זה היה רחובות ויש מתל אביב שציפרת לכם בהראל, איזה צרות היה עם בעלה של גילה אלמגור. מה אתה אומר? שגרשו אותו מהקיבוץ. אתה לא זוכר? סיפרת את זה בהראל. כן, אני זוכר. טוב, נחזור לנקודה, אנחנו פולשים. אז מה רואים ב-X? אז מה שרואים פה, אבי מעביר את הנקודת מפגש שבה הוחלט בוועדה שהגישה את תוכנית החלוקה לאישור האום, שיורדים ברזולוציה קטנה ורוצים לדעת איפה הקווים בין הערבים לישראלים, אז רואים שהייתה בעיה תפיסתית שלהם, איך נחבר את, כמו שיש לנו היום. כל התוכניות בוושינגטון, בקמפ דיוויד וכל זה, איך מחברים את עזה אל מה שהם קראו אגדה? איך מחברים אותם? זה שתי אוכלוסיות פלסטיניות, ומצד שני נותנים ליהודים להיות הבעלים של הנגב. אז אמרו נעשה מותניים צרות. לא כמו בנתניה, סופר צרות. איך עושים סופר צרות? זה השטח שלנו, שפה בצפון זה האזור. מה אני רואה פה? זה, אנחנו רואים פה את שדה התעופה. חצור, שפה עם הקיבוץ, ממש פה מולנו, ופה באיזשהו מקום כאן יש קודקוד שבו מדינת ישראל הולכת ואמורה להיות מוצרת לנקודה של 0 מטר, ואחר כך היא מתרחבת מחדש לאזור באר טוביה. ופה משטרת בטני, הנה זה משטרת בטני, פה שדה התעופה. כמו שרברנו. ודרס. זה חצור אשדוד. זה הקיבוץ. חצור אשדוד. זה הקיבוץ. המשטרה כבר בתחום שלהם. עכשיו, מה עושים? באו ואמרו, טוב, אז איך חיים עם הדבר הזה? אין מעבר אמיתי, אין כביש, אין כלום. אמרו, טוב, זה אחר כך ועדות יקבעו, אבל מה שבעיקרון מה שאנחנו רוצים לעשות זה ככה, כדי שלא יירגו אחד את השני. 8 שעות עוברים פלסטינים שבאים מעזה מכיוון פה, מהכפרים של עזה היו, כן, יעברו כאן ויעברו לכאן. ומפה ימשיכו להר חברון ולירושלים ורמאללה. ושמונה שעות היהודים יעברו ככה. טוב, זה רעיון אחד, ועכשיו איפה הנקודה הזאת? הנקודה הזאת היא, אם זה הקיבוץ, אז הנקודה הזאת היא פה ממש מתחתנו. שם החומר שהוא לקח. על השקדיה. פה ממש מתחתנו זה ה-X הזה. זה ה-X, אנחנו במקום היסטורי. אני כל הזמן מנסה לחבר נקודות היסטוריות. להראות לכם שבמקומי יש גם את הגדול, זה לא כמו רק שיעורי היסטוריה שלימדו אותנו, 4 גורמים לפריצת מלחמת העולם הראשונה, 1, 2, 3, זהו, זה הייתה מלחמת העולם הראשונה. זה נובע מהשטח בסוף, מהשיח מפה ומהבור שם, וזה קבע את ההיסטוריה. וסיפור אחרון, הסיפור על שדה התעופה חצור, שדה קסטינה, שהאנגלים קראו לו, כך צלם, שדה קסטינה, אני חוזר אחורה. לימים שהמחתרות כולן מחוברות בתנועת המרי המאוחדת. אצ"ל, לח"י והגנה ופלמ"ח עובדים יחד. ופיקוד אחד משותף. זה 3 חודשים. זה כמה חודשים, אבל זה ימשיך קצת יותר. עכשיו אנחנו מדברים על ה-25 בפברואר 46. יש החלטה לצאת על פעולה גדולה נגד הבריטים ולפוצץ להם מטוסים ב3 שדות תעופה. שדה תעופה העיקרי הוא בן גוריון, זאת אומרת אז קראו לו לוד. ושדה תעופה שני, כפר סירקין, ליד פתח תקווה. שאז היה די בשימוש גדול של האנגלים, ושדה תעופה שלישי, קסטינה. לקסטינה מיועדים כוחות אצ"ל שברובם הם אנשי רחובות. מי שעומד בראש הפעולה בקסטינה הוא קצין המבצעים של אצ"ל, ושמו? פגלי. עמיחי פגלי. גידי. עכשיו גידי, כן. הוא מגיע לרחובות, והיציאה תהיה מאזור מדרום לקובבל, פחות או יותר שאבישי גר, ליד גיפטון, ושם הם עולים על משאיות. מאיפה יש להם משאיות לאצ"ל? הם עובדים, לא, זה אחר כך יהיה בשיירות. הם עובדים על חברת הובלות יהודית בתל אביב, הם מזמינים הובלה של 2 משאיות. ובשדרות חן, פינת ליד מוזיאון לנה רובינשטיין, ממתינים אנשי אצ"ל, עוצרים את המשאיות, מורידים את הנהגים, אומרים להם, תקחו, ניתן לכם עוגות והכל, תקבלו את המשאיות חזרה. והם מכניסים אותם לאיזשהו מעצר בתל אביב, והם לוקחים את המשאיות לרחובות, מעמיסים את הלוחמים. משאית אחת היא אני הערבים, מתחפשים לערבים.
ומסעית שנייה היא, תראו איך דברים מתקשרים, דמויות ארץ ישראליות שכאילו מושבניקים. לאיפה אתם נוסעים? לכנס בני המושבים. מה ראינו פה? הם באים לפה, הם באים פה כאילו לכנס בני המושבים, מגיעים לילה, 25 לפברואר, לא כמו היום, גשם זלפות, 46 היא שנה טובה, ברוכת גשמים, מגיעים לבסיס, אינני יודע בדיוק מאיזה כיוון, על הגבול של יעזור, כי יעזור אמרו שהם ראו אותם, רק חשבו שהם ערבים, והם אפילו ביקשו בערבית מים, ושתו מים אצל הערבים שם, ואז הם נכנסו פנימה, ובחושך מוחלט גיששו עד שמצאו, עד שבא הרעיון, בואו נפוצץ מטוס אחד ואז נראה. הם ראו פתאום 40 מטוסים עומדים בשורה, כל מה שהיה צריך לקדל להיכנס זה היה לחתוך קונצרטינה, זה הכל. אחר כך הייתה ועדת חקירה בריטית, איך קרה דבר כזה, פוצצו להם עשרות, פוצצו כמה ונשרפו עשרות, והם יצאו עם פצוע אחד ועוד פצוע אחד קל. הפצוע אחד היה פצוע יחסית קשה, קוראים לו, הם קראו לו באצל יונתן, הוא היה בן 20, שמו המלא האמיתי נאזם עזרא עג'מי. הוא עלה מעיראק, הוא היה צעיר ביותר, בדיוק בן 20, לא, זה לא אותו אחד, זה לא אותו שם. זה עג'מי. לא. עג'מי זה משהו ענק. זה עג'מי ההוא שם? לא חושב, אני בדקתי, הוא עג'מי, הוא קבור בבאר טוביה. עכשיו תכף תראו למה הוא קבור. לא היינו בבאר טוביה. אני ראיתי את הקבר שלו. לא היינו בבאר טוביה. טוב רגע, עברת שהוא נפצע כבר. כן, אז הוא נפצע, אתם כבר קברנו אותו, אז אתם מבינים שהסוף שלו היה גרוע. עכשיו זה מגיע קטע מצער. קוראו לו רביע. מגיע קטע מצער. כן, לא, זה לא זה, לא הבחור הזה. והוא היה מאפריל, וזה מפברואר. כן, ההוא שראינו באפריל. עזרא רביע, בן לולו משהו. טוב, אז אני לא יודע מה הסיפור שלו, אבל זה אני אספר לכם. עכשיו האצל לוקח אותו, מטפל בו, והם נסוגים רגלית, כבר בלי מסעיות. גם דרך היום המסעיות הורידו אותם כמה קילומטרים מהבסיס. הם הגיעו ברגל דרך יזור, וחזרו לכיוון, עכשיו עם פצוע קשה, הם רצים מהר לגן יבנה. מגיעים לגן יבנה, זה לא נעים להגיד. יזור, אבל זה רחוק מפה, יזור. לא יזור באלף, יעזור בעין, זה בעצם חצור. יצור בערבית. יצור, חצור. ואז, שהיא הייתה פה. ואז הם רצים פה לגן יבנה, ואז לא נעים. בגן יבנה אומרים, מה אתם אצל? מה אנחנו צריכים לצרות עם הבריטים? אנחנו לא מכירים אתכם בכלל. יש לנו בן אדם הולך למות, תעשו משהו, תביאו את הרופא. לא אצלנו, זה מזכיר קצת את לישנסקי, יוסף לישנסקי. לא אצלנו. בקיצור, הם לוקחים אותו לפנות אותו ברגל יותר צפונה לכיוון גדרה, מתחילים ללכת והבחור הולך. פשוט משטף דם, כנראה לא טיפלו בו כמו שצריך. הבחור הלך, אז הם לא יודעים, הם פחדים שהבריטים יגיעו אליהם, יותר מדי זמן מתמהמים, כי הם צריכים לחזור לרחובות, למרמורק, חזרה נקודת הסיום מרמורק ברחובות, גם ליד גיפטון, ואז הם משאירים את הבחור על הקרקע, את הגופה שלו. עובר יום, עובר סיור בריטי של אלבטני, שמע שבאזור שמגן יבנה צפונה שוכב מישהו מת. הערבים אסרו להם, הם הגיעו לשם עם שריונית, כן, יש בחור יהודי שוכב, העלו אותו על השריונית, מתחילים להסתובב, אז מי רוצה לקבור אותו? לא רוצים. אז מגיעים, בסוף הולכים לבטני חזרה הביתה פה למשטרה ליד בית דרס, ואומרים, נשאל בבאר טוביה. בבאר טוביה אומרים, כן, תפדלו, אצלנו בטח. ומארגנים לו יום, עוצרים את כל היום, ובאר טוביה לא בדיוק חשודה כעצת. עוצרים את כל הלימודים, מביאים את כל התלמידים, ועושים לו אזכרה עצומה בבית העם, וקוברים אותו קבורה לאומית, בבית הקברות של באר טוביה, לא של כפר ורבורג. וזה הסיפור העצום. תעזור לשם שלו, בבקשה. שמו אברהם, שמו נאזם עזרא עג'מי, יונתן, כניו בן כמה בן מותו? בן 20. איזה שנה זה היה? הוא מופיע, הוא הוכר כחייל צה"ל, כנופל של צה"ל, מופיע באתר של משרד הביטחון, תוכלו לקרוא שם. נאזם עזרא עג'מי. זהו, אני מבחינתי עשיתי את זה בקצרה, סיימתי. לחיות כפיים? לחיות כפיים. ולאבישי בבקשה. וגם לאברהם. איפה מתלכדים הנערות, אלה וג'וברין? לא, בית ג'וברין נשפך לאות יצחק. אה, ולכן אתם מתכנסים? ליד מסעות יצחק. לא, מסעות יצחק ללחיש. זה היה ליד הגשר פריזר. ולכן כן, פה זה כבר אלה. לחיש ואלה פה למטה במושבים. קצת אחרי הזריקה. אז אלה נשפך ללחיש? כן. אלה זה...